אז אז בואו נתחיל קודם כל בשאלה מה זה מכרז יזמים. מכרז יזמים זה מכרז וולונטרי שמנוהל לבחירת יזם לביצוע פרויקט של התחדשות עירונית. המכרז מנוהל בשיתוף פעולה של עורך הדין הדיירים והנציגות, שהכל במטרה למצוא את היזם המתאים ביותר לביצוע הפרויקט ובמטרה לקבל את ההצעה המסחרית הכלכלית הטובה ביותר. כשאני מתכוון להצעה המסחרית הכלכלית, זאת אומרת שתהיה גם הצעה ריאלית. אנחנו רוצים את ההצעה הכי טובה ואנחנו לא רוצים הצעה שהיא תלושה מהמציאות. אז למה צריך מכרז יזמי? קודם כל אנחנו רוצים לייצר אמות מידה אחידות להקל על בחירת ההצעה המיטבית. יש יזם אחד שיודע להציע יותר מטרים, ויש יזם אחר שיודע להציע יותר עלייה בקומות, ויזם אחר שיודע להציע יותר דברים במפרט, ואיפשהו אתה הולך לאיבוד, ולכן חשוב שתהיה טבלה אחת מרוכזת שמשווה את כל הפרמטרים, ואז תוכלו לקבל את ההצעה הטובה ביותר. אז זה גם כלי עזר למיון ראשוני של ההצעות. אתם מקבלים טבלה מסודרת ורואים כל אחד מה מציע באיזה תחום. זה גם אמצעי טוב להשוואת פרמטרים. יהיו לכם יזמים שיגידו לכם... חגי, כן. סליחה שאני עוצר אותך, יש פשוט רושמים בצ'אט שהשקופיות לא עוברות, תנסה לעשות תצוגה מלאה ולנסות שוב להעביר. לפני שאתה עושה share, תעשה תצוגת מסך מלא ואז תעשה share. לא, עכשיו אנחנו רואים מסך מלא, מעולה. בסדר. טוב, בסדר. אז אני אחזור לאיפה שהייתי. אז דיברנו על יצירת אמות מידה אחידות, בסדר? שאנחנו נדע כל אחד מה מציע לנו באיזה תחום. כלי עזר למיון ראשוני של ההצעות. אנחנו מרכזים בעצם את כל התמורות, את כל מה שהיזמים מציעים בטבלה אחת מסודרת, לעשות לכם סדר בראש, וזה אמצעי להשוואת פרמטרים, השוואה אפקטיבית לצורך קבלת החלטה מבוססת. בעצם ברגע שאנחנו עושים מכרז יזמים, אתם מתחילים לראות איך השוק רואה את הבניין שלכם, איזה תמורות, איזה הצעות הוא יכול לתת לכם בכל תחום. זאת אומרת, אם עכשיו יש יזם שמציע לכם, סתם דוגמה, 30,000 שקל לתקציב למימון מבנה מסוכן, ואתם יודעים שיזמים אחרים מציעים 50,000 או 60,000, אתם פחות או יותר יודעים לדעת, לומדים מה סביר ומה לא סביר ואיך לייצר התמחרות. יצירת מאגר הצעות. בואו נניח שעשיתם בחירת יזם, בחרתם יזם, התחלתם להתקדם להסכם, או שכבר נחתם הסכם והיזם לא עומד בו, ולפעמים הדברים עולים על הסרטון. אז יש לכם מאגר הצעות, עשיתם כבר מכרז, יש יזם שנבחר במקום השני, אתם כבר יכולים כמה שיותר מהר כבר ללכת ולהתקדם איתו, אם לא הולך עם היזם ראשון. צעד ראשוני בונה אמון בין היזם לבין הדיירים. נפוץ מאוד שבמקרה שמגיעים עם הצעה אחת, חלק מהדיירים באים ואומרים, רגע, מי אמר שזאת ההצעה הכי טובה? למה נתנו לנו דווקא את היזם הספציפי הזה? אולי הוא מחובר עם חבר נציגות כזה, אולי הוא מחובר עם העורך דין. למה לא עשו תהליך מסודר? וזה חסם משמעותי בסוף לחתימה על הסכם.
וכל דייר מכיר איזשהו יזם שיכל לתת יותר ויכל לתת פחות, ולכן כשאנחנו עושים מכרז ולוקחים את כל ההצעות הרלוונטיות, אנחנו יודעים שאנחנו מציעים את התהליך, לא עושים קיצורי דרך, והבחירה בסוף של הדיירים, בדיקת זמינות ולוחות זמנים, זאת אומרת, אתם מקבלים גם אינדיקציה על כל הלוחות זמנים של הפרויקט. אז מה היתרונות שיש לנו? קודם כל, יש פה שילוב בין התנאים המסחריים, הכלכליים, התכנוניים והמשפטיים בשאלון אחד. בשאלון אנחנו מרכזים גם תנאים מסחריים, זאת אומרת, זה לא רק שטחים של שטח עיקרי מהתוספת ובאיזה קומה, זה גם מה יכול להיות שטח הלובי, דברים יותר תכנוניים, יהיה חדר אופניים, לא יהיה חדר אופניים, תנאים משפטיים, זה יכול להתייחס גם לסטיות, לכל מיני, באיזה תנאים אפשר לבטל את ההסכם, לוחות זמניים. עכשיו דייר שמוכר את הדירה שלו והוא משלם היטל השבחה והסכום הזה נחסך ליזם בסוף. יש הרבה אלמנטים משפטיים, כל הדברים האלה זה מעל 100 שאלות, כל פעם אנחנו גם מגדילים את הרשימה בהתאם למחלוקות שנוצרות, בשביל לקבל הצעה שלמה. מקסום התמורות לדיירים, אנחנו בעצם במסגרת ההתמחרות, רוצים שהדיירים יקבלו כמה שיותר. אז הרבה פעמים יזמים פונים אלינו, שואלים מה אני עוד יכול לשפר. אנחנו אומרים לו, יזם כזה הציע כך מטרים, אז הוא משווה, וזה הציע קרן תחזוקה ל10 שנים, ולא ל5 שנים. אז כל התהליך של המתמחרות עוזר בעצם למקסם את התמורות. השלב של המכרז זה השלב שהכוח הגדול הוא אצל הדיירים. הם מחליטים את מי לנפות ועם מי להמשיך הלאה, וזה מה שמעגן את התנאים המסחריים אחרי זה בהסכם. ברגע שאנחנו קבענו את כל הדברים האלה בשאלון הארוך, כבר יש לנו את כל הבסיס להסכם המשפטי. בדיקת נאותות ראשונית, אנחנו לומדים גם להכיר מי היזם, מי היזמים שעומדים אצלנו, תכף אנחנו נדבר על זה. וגם אינדיקציה להמשך, מההתנהלות במכרז, זה תמיד ככה, כן? אבל אתה יכול פחות או יותר להכיר מול מי אתה עומד, מי היזמים שאתה מתנהל מולם, איך הם מתנהלו בהמשך. וחשוב גם לקבוע כמובן תנאי סף, איתנות כלכלית, ניסיון וכו'. אז שלבי המכרז, אנחנו מציעים לפנות ל5 יזמים, לא יותר. עכשיו, כשאני מדבר על 5 יזמים, זה שיהיה לי 5 הצעות, כן? אני יכול לפנות גם ל20 ו30 יזמים, לי חשוב שיהיה לפחות 5 הצעות טובות וראויות, ומשם אנחנו מעבירים להם שאלון מוקד, מגדירים להם לוחות זמנים למתן תשובות, אנחנו מקבלים גם חומר מהיזמים, על הפרויקטים שלהם, על הניסיון שלהם, אנחנו אוספים את כל החומר, את כל השאלונים האלה, מרכזים לטבלה אחת שתהיה נגישה לכל הבעלים, מרכזים בסוף את 2-3 ההצעות הכי טובות על ידי הנציגות, עושים בחירה, ואז עושים איזשהו כנס עם כל הדיירים באולם קרוב למבנה או במשרד שלנו, ואז בעצם כל היזמים מציגים את ההצעות שלהם, וחוץ מההצעות הכתובות, גם יש לכם הזדמנות להתרשם מהיזם. ההתרשמות הבין אישית זה אחד הפרמטרים הכי טובים, לבוא ולראות אם זה הבן אדם שאתם רוצים להתקשר איתו, לראות את היזם, את האדריכל שלו, איך הוא עונה לשאלות, איזה גישה יש לו לדיירים. חשוב בשלב המכרז כבר לשלב גורמי מקצוע נוספים מטעם הדיירים, אז אנחנו נוהגים לשלב כבר מפקח מטעם הבעלים, המפקח כבר מכין מפרט טכני שהוא מגבש איתו יחד עם הנציגות, ושם קובעים מה יהיה במפרט הטכני.
איזה זיכוי תקבלו על המטבח, אם זה במזומן, אם זה לא במזומן, אפשר לשאול מחברות שאלה? המטבחים שיהיו, איזה מזגן יהיה לכם, יש המון המון כסף במפרט הטכני, וגם המפקח עורך איזושהי טבלת השוואה לגבי יזמים, מה הם היו מוכנים ומה הם לא היו מוכנים. שמאי בשנים האחרונות כבר נהיה גם אופנה כבר להכניס שמאי מטעם הבעלים, יותר בפרויקטים של התחדשות בניינית שכבר אפשר לבדוק זכויות, אז חשוב שהשמאי יבוא ויבדוק על מה מתבססת ההצעה הכלכלית של אותו יזם. אם עכשיו יש לכם 4 יזמים, 3 מציעים תוספת של 16 מטר, ויזם אחד מציע הצעה של 30 מטר, יש פה איזשהו פער. עוד שאלה, בבקשה. כן, כן, אוקיי, תודה. שאלה, כן. כעיקרון, איך אפשר לעשות מכרז, אם צריך לצורך העניין פינוי-בינוי וצריך לעשות תב"ע, אז איך אתה עושה מכרז אם עדיין אין תב"ע? תראה, אז נכון, בגלל זה התחלתי את דבריי, אמרתי שזה יותר מתאים לתמ"א 38, אבל גם כשאין תב"ע, אתה יכול לבוא ולקבוע כל מיני עקרונות כלליים, מה התמורה, מאיזה אחוז מתחלקים ברווחים, איזה דברים אתה נותן לו, זה לא הכל רק תוספת של מטר, יש עוד הרבה אלמנטים אחרים שאתה יכול להכניס, אתה יכול להכניס, לקבוע סף רווחיות מינימלי, סף רווחיות שמעליו מתחלקים ברווחים, אתה יכול לבוא ולהגדיר, אני נותן X מטרים בכפוף לרווחיות של 16%. זה כל מיני אמצעים שנועדו בשביל להתמודד עם אותה אי ודאות שאתה מדבר עליה. יש לי עוד שאלה נוספת ברשותך. כן, רשמת פה שמאי מטעם הבעלים, כן, הוא כעיקרון, הוא כאילו כוח עזר של הדיירים מול היזם, נכון, מול השמאי של היזם. כן. ו... והוא הרבה פעמים יכול לבוא ולבקש מהיזמים, בוא תראה לי את התוכנית העסקית שלך, אם אתה מציע כך וכך מטרים, בוא תראה לי על מה התבססת, איזה נתונים לקחת. עכשיו, עכשיו המימון של השמאי של הבעלים הוא גם דרך היזם, או יהיה בעתיד, או שכאילו ההתקשרות מולו היא ישירות מול הדיירים, מול לא, הבעלים. לא, כל בעלי המקצוע, מפקח, שמאי, עורך דין, הכל יש להם הסכם שכר טרחה עתידי, שהיזם הנבחר יממן אותו, בשום פרויקט זה לא מקובל שהבעלים יממנו אותו, זה סתם מסבך את הכל ולא... כל הרעיון של הפרויקטים של פינוי-בינוי זה שהדיירים לא מוציאים כסף מכיסם. וזה לא יכול לייצר ניגוד עניינים, כאילו שברגע שיזם מממן את נציג הדיירים? שהוא מממן את העורך דין והמפקח. כשהוא מממן לאו דווקא עורך דין או מפקח, כל יועץ שמייעץ לדיירים, ברגע שהוא מקבל כסף מהיזם, אז זה קצת נראה לי, אתה יודע, תראה, כל ענף ההתחדשות העירונית מבוסס על זה, אין כרגע, אין לנו כלי אחר, הדיירים לא יכולים לבוא ולממן את זה, זה סכומים מאוד גבוהים, ובסוף הבעלים חשוב להם שהם יקבלו את בעלי המקצוע הטובים ביותר. ועוד פעם, אם יזם לא עושה את העבודה שלו, לא, אני אומר, אפשר לבוא ברור ולהחליף שהבעלי אותו מקצוע הם ולהביא טובים יזם ביותר. אחר, שהוא גם יממן את אותה, כן, את ברור ה... שהבעלי מקצוע, יש רצון לבעלי מקצוע טובים ומקצועיים, אבל יש עניין של, אתה יודע, נאמנות זה בדרך כלל למי שבעל המאה הוא בעל הדעה. לא, תראה, בסוף, גם ההסכמים האלה עוברים, כל דייר שני שלישי לוקח את ההסכם הזה לבדיקה של עוד עורך דין שנותן הערות ושואל שאלות. בסוף כל הגורמים האלה, מה שחשוב להם זה השם שלהם. ואם הדיירים ירגישו שעורך הדין או המפקח לא מייצגים אותם כמו שצריך, זה דברים שירגישו אותם, בסדר? בסוף לכל גורמי המקצוע מה שחשוב זה השם שלהם, זה לזכות בעוד פרויקטים, שהדיירים שלהם בסוף יהיו מרוצים. ואם ההסכם לא יהיה כמו שצריך, אז דיירים גם לא יחתמו עליו.
המטרה זה לבוא להגיע לכנס חתימות עם הסכם מושלם, עם מינימום הערות, וכל הדברים האלה, כולם כבר בודקים וכולם יודעים, זה לא... ככל שהזמן עובר גם הדיירים לומדים יותר להוסיף כל מיני דברים. ההסכמים שנחתמים היום זה לא ההסכמים שלפני 3 שנים ולא לפני 5 שנים. אתה יודע? כן, כי אתה יודע, כי אני שומע חדשות לבקרים, שגם כל הזמן יש כתבות שמה שהיזמים, הנקודה התחתונה שמה שהיזמים מציעים במכרז, כעבור שנתיים, לא יודע, כעבור פרק זמן מסוים, שהכוכבים לא בדיוק מסתדרים להם, בדיוק מה שהם רצו, או שהם רוצים יותר, אז הם משנים את ההסכם, את מה שהם כאילו נתנו את התמורות ואת הלוחות זמנים, ופה כאילו אתה מדבר על נקודת זמן של מכרז שהם בוחרים, אבל הבעיות באות אחר כך. תראה, המכרז מהווה את הבסיס להסכם המשפטי, והיזם חותם על ההסכם המשפטי. אם אחרי זה לדוגמה יש ירידה ניכרת ברווחיות בגלל שעלויות הבנייה עולות ויש בעיה של מכירת דירות, אם יש איזושהי בעיה אובייקטיבית אז יושבים ופותרים אותה ביחד. יש כמובן נקודות יציאה לדיירים, אבל הם יעשו בסוף את החשבון שלהם אם כדאי להם לצאת עם היזם ואם מישהו אחר יכול לתת להם יותר. אז כאילו, אז מה שאתה אומר שבמכרז אתה בונה את ההסכם לאירועים כאלה של משבר שכאילו... לא, תראה, בסוף כל פרויקט חייב להגיע לרווחיות מינימלית בשביל לקבל ליווי בנקאי. אם אין את הרווחיות המינימלית במועד הליווי הבנקאי, אז יש בעיה. הוא לא יכול לצאת לפועל, וגם אתה לא תרצה שהוא יתחיל להרוס שהפרויקט לא כלכלי. הבנתי. לכן חשוב גם לקחת איזשהו, אתה יודע, כן, אבל לא אתה... צריך להשאיר גם ליזם רק עור ועצמות, הוא צריך לא, לא, להרוויח, ברור, לא, לא, ברור, צריך כן, שיהיה לו אבל... את השפיל הזה גם כן, כן, בסדר? זה ברור, כן, טל, אבל... כן. אתה שואל שאלות מעולות, ואני בכוונה לא עצרתי את השיח הזה. בנוגע לשאלה האחרונה שלך, בשביל זה יש גם את האפשרות לעשות נון-שופ, חוזה ראשוני עם יזם שנבחר אחרי מכרז, ולתת לו את הדדליין של 180 יום, לעשות את כל הבדיקות של תב"ע ובדיקת היתכנות וכל הדברים האלה, ולאחר 180 יום בעצם אנחנו מחליטים אם ממשיכים לחוזה רגיל, חוזה ארוך, או שאתם לא מרוצים ואפשר להפסיק את החוזה. לכן גם כל מי שמדבר איתי אני אומר לו לבדוק בחוזה הראשוני בנון-שופ שיש תאריך, שיש שנה, ממש תאריך מדויק, שיהיה אפשר לבטל את החוזה במידה ואתם לא מרוצים לאחר מכן. זה לא חתונה קתולית ישר אחרי המכרז. יש לו זמן של בדיקה. חשוב אבל שההצעה תהיה טובה, אבל שתהיה ריאלית, לפחות לזמנה. מה יהיה עוד 2-3? אף אחד לא יודע מה יהיה מחירי מכירה ומה יהיה עלויות בנייה, ואף אחד לא יודע מה יהיה ריבית. הבדיקות הן לאיתן, בסדר? אז בואו נדבר רגע על הדברים שצריך לבדוק לגבי היזם. אנחנו צריכים לדעת מי החברה שחותמת על ההסכם. יש חברות שרוצות עכשיו להקים חברת פרויקט שתחתום על ההסכם, ואז כמובן צריך לוודא שחברת האם היא ערבה לכל ההתחייבויות של אותה חברה. מי הקבלן שיבצע את הפרויקט? יש הרבה מאוד יזמים שהם לא קבלנים, וזה דווקא בתקופות שעלויות הבנייה עולות, יכול להכניס אותם לבעיה, כי פתאום צריכים עכשיו לעשות מכרז קבלנים וכל ההצעות הן גבוהות. אז אם אני יזם שאני גם קבלן, הרבה יותר קל לי בהיבט הזה, בסדר? מה הניסיון שלו בפרויקטים בהיקף דומה? אם עכשיו בא להתמודד על מכרז בפרויקט של פינוי-בינוי של 100 יחידות, יזם עד עכשיו עשה 2 פרויקטים של תמ"א חיזוק, אז הוא כנראה לא מתאים, בסדר? כמה פרויקטים היזם אכלס, בדיקת ההתנהלות פיננסית, תכף נדבר על זה, זה בתקופות כמו עכשיו, זה אחד הדברים הכי חשובים, זה ההתנהלות פיננסית. אם יש לנו יזם קטן, אז הבנק יבוא וידרוש ממנו, תמכור עוד דירה ועוד דירה, ותמכור את הפנטהאוס, ורק אחרי זה אני אתן לך אישור. אם אתה יזם מאוד גדול, הרבה פעמים הבנק אפילו לא יבקש ממנו למכור דירה אחת, אלא פשוט ייתן לו להתקדם. ניסיון בעיר הרלוונטית, מי האדריכל של הפרויקט, מי הספקים שהיזם עובד איתם,
הוא ביקר במתחם, איזה בדיקות הוא עשה ביחס לפרויקט בשביל להבין שההצעה שלו ריאלית, גורמים מלווים שהוא יתקשר איתם בפרויקטים. גורמים מלווים, הכוונה זה בנק או חברת ביטוח, אנחנו מבקשים מכתבי המלצה מטעם אותו גורם מלווה, אנחנו מפיקים דוח BDI, אנחנו מבקשים תחשיב כלכלי של הפרויקט, המלצות מדיירים בפרויקטים אחרים, סיורים, יש הרבה מאוד דיירים שעושים עכשיו, הולכים מיזם, הולכים לדירות, לדוגמה, שהסתיימו ורואים פרויקטים של הדייר שכבר קיימים. טוב, אז חלק נוסף שחשוב שהוא יהיה במכרז זה הערבויות. כמו שאמרתי קודם, כל פרויקט של התחדשות עירונית חובה שיקבל ליווי בנקאי, ומי שייתן לכם את הערבויות זה הגורם המלווה, זה הבנק, ולא היזם. אז הערבות הראשונה והערבות הכי חשובה זה ערבות חוק מכר, ערבות בשווי הדירה החדשה שאתם אמורים לקבל. חס וחלילה, יזם נכנס לקשיים, לא מצליח לסיים את הפרויקט, יש כל מיני עילות שקבועות בחוק, במקרה כזה יהיה ניתן לממש את הערבות, וגם תהליך שהוא דרך בית משפט, תכף נדבר על זה, ויש גם תנאים משופרים. תנאים משופרים זה אומר שאם הוא מאחר לדוגמה 18 חודשים בביצוע הבנייה, ניתן לממש את ערבות חוק המכר. זה לא כלי שכדאי אי פעם להשתמש בו, כי בדרך כלל בשלב הזה הדירות כבר כמעט גמורות. המשמעות של מימוש ערבות חוק מכר זה להיפרד מהנכס ולקבל את שווי הדירה החדשה, בטח אחרי הליך משפטי, עדיף לא להגיע לשם, אבל זה כמו איזה חרב שנמצאת ליזם על הצוואר, ויש גם ערבות חוק מכר מוגדלת, זאת אומרת, אפשר לקבוע שיש שווי דירת הבעלים החדשה, בתוספת 10%, 5%, זה גם דברים שקורים, ערבות שכירות, בזמן תקופת הבנייה אתם מקבלים, היזם מחויב לשלם לכם דמי שכירות, אם חס וחלילה, הוא לא מצליח לשלם את השכירות, חייב שלעורך הדין הדיירים יהיה ערבות שכירות אוטונומית למימוש, לפירעון מיידי. היזם לא שילם לי עכשיו תוך 7 ימים, הוא צריך מכתב התראה, אני ממש את הערבות, וגם כאן במכרזים יש על זה משא ומתן, לכמה חודשים הוא נותן, ל30 חודשים, ל24 חודשים, זה ערבות פוחדת, לא פוחדת, ערבות מיסים. הפרויקטים של פינוי-בינוי זה פרויקטים שהדיירים בעצם מוכרים ורוכשים את הזכויות בחזרה. אז מבחינת ההתקשרות החוזית עם היזם זה עסקת נטו שכל המיסים ככל שיש, כן, גם ככה יש פטורים כמעט על הכל, אבל ככל שיש הם חלים על היזם, אבל אבל לעניין הזה אנחנו צריכים ערבות מיסים שתגן על הדיירים. אם חלילה היזם לא ישלם את המס, גם זו ערבות אוטונומית, שצריך לממש. חזרתם, נרד רגע לערבות להליכים משפטיים. ערבות ניהול הליכים משפטיים, כמו שאמרתי לכם, ערבות חוק המכר, בשביל לממש אותה נדרש הליך משפטי, ולכן אנחנו לוקחים גם ערבות אוטונומית לניהול הליכים משפטיים, אם חס וחלילה נידרש לממש את המחיר. חזרתם לדירות שלכם בשעה טובה, אתם מחזירים את הערבויות האלה, ואז אתם מקבלים ערבות בדק, ערבות לתיקונים בבית החדש. אז גם תקופת הבדק יכולה להיות בין שנה לשנתיים, יש תקופות ארוכות יותר, וגם הסכום. לפעמים עושים את זה 5% מעלות בנייה, לפעמים זה נקבע בסכום כספי. ערבות לרישום הבית המשותף. ברגע שהבניין הולך להריסה, בעצם מבטלים את רישום הבית המשותף, גם חוזרים להיות בעלים בבושה. ונדרש לרשום את הבית המשותף מחדש, ויכול להיות מקרה שהיזם מסר לכם כבר את הדירות ודקה אחרי זה פשט רגל ואין מי שירשום את הבית המשותף, ולכן חשוב לקחת ערבות גם לרישום הבית המשותף.
אז זה דוגמה, טבלת השוואה לערבויות. אנחנו דורשים ערבות חוק מכר משופרת עם עילת מימוש של איחור של 18 חודשים, אחד מוכן רגילה, אחד מסכים. אם היא תעודכן בתקופת הבנייה, הייתה תקופה ב-2022 שפתאום היה איזשהו פיק של המחירים, והערבות שקבעה השמאי כבר לא שיקפה את שווי הדירות החדשות, אז הכניסו איזשהו קריטריון שמאפשר עדכון של גובה הערבות, לא רק הצמדה למדד תשומות הבנייה. בתוכה מוצעת, הנה, יש פה יזם שהציע תוספת של 10% לערבות, ערבות דמי שכירות, לא תפתח מ-12 חודשים, ערבות בדק, אתם רואים כל מיני סכומים. אז בואו ניגע קצת בתמורות שאנחנו מכניסים למכרז. אנחנו מדברים על מה התוספת לדירה, מה תוספת מרפסת שמש, חנייה במכפיל, בחניון רובוטי, חנייה רגילה, המחסן כפוף לאילוץ התכנון, לא כפוף לאילוץ התכנון, זה גם נקודה שעולה הרבה מאוד באסטי. ואז זה אומר כפוף לאילוץ התכנון, אם אתה לא נותן לי מחסן, אתה נותן לי פיצוי, אתה נותן לי מחסן יותר קטן. כיווני האוויר זה גם נושא שחשוב מאוד לדיירים, לשמור על הכיווני האוויר הקיימים, הקפצת קומות, כמה דירות יהיו בפרויקט, מפרט טכני זה שדה של המפקח, התייחסות לדירות מיוחדות, שטחים ציבוריים וכו'. הנה זה עוד דוגמה לדוגמה, שטחים של מחסן, של חניון, כל הדברים האלה. טוב, עכשיו, סליחה, גם חוץ מהתמורות, אז יש גם אחוז רווחיות מינימלי שאנחנו מגדירים מה שדיברנו עליו. מה אחוז הרווחיות המינימלי? אם אתה מבטיח לי עכשיו 15 מטר, סתם דוגמה, על איזה אחוז רווחיות מינימלי אתה צריך בשביל לתת לי את ה-15 מטר? חלק יגידו 16%, חלק 18%. זה משהו שאפשר כבר לקבע אותו בהסכם המשפטי. דמי שכירות, אתה נותן לי לפי שווי שמאי מוסכם, אתה נותן לי עוד 10%. חברת הובלות, מי משלם את ההובלה? יזם מעמיד, נותן תשלום, יזם מעמיד חברת הובלות, שירותי אריזה, תיווך, כל הדברים האלה. לוחות זמנים, זה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו רוצים לקבע את הלוחות זמנים, תוך כמה זמן אתה מגיש את התוכניות, על כמה זמן אתה מתחייב לקבל היתר בנייה, מהיתר בנייה עד הסכם ליווי, זה דברים שמאוד מאוד חשוב שיהיה להם איזשהו שרשור. בסוף הדיירים צריכים לדעת מה לוחות הזמנים של הפרויקט. ויש כמובן אוכלוסיות מיוחדות או דירות מיוחדות, אז חלופות קשישים, דיירים מעל גיל 70 שגרים בתוך המתחם, שגרו במתחם לפחות 2 לפני חתימת הדייר הראשון, יש כל מיני חלופות שהם זכאים להם, לדוגמה, או דיור מוגן בשווי דירת התמורה, או כסף מהוון לרכישת דירת תמורה במקום אחר, או שתי דירות קטנות, שתי דירות ששווי מצטבר שווה דירת התמורה, זה פה הקשיש כבר נכנס בתוך הפרויקט, או לקבל דירה אחרת בשווי דירת התמורה. יש חלופות שהן לשיקול דעת היזם ולפי הדין, ואנחנו גם מציבים קריטריון ושואלים את היזם, אתה מוכן לתת את כל החלופות לבחירת הקשיש, שזה לפי הדין? בעלי מוגבלויות, חשוב שיתאמות גם בדירות הסחורות וגם בדירות החדשות, לתת להם תקציב לכל ההתאמות שנדרשות, סיוע באריזה, פירוק הרכבה, דירות גג, יש הרבה פעמים דירות גג, והיזם לא יכול עכשיו, לאותו דייר יש שטח גג עם תוספת שטח של 100 מטר. ואותו יזם לא יכול לתת לך 100 מטר, אז
צריך לבוא ולהגיד איזה תמורה הוא נותן לאותו בעל דירת גג. נותן לו לפי מקדם המרה של 50%, של 40%. כל הדברים האלה אפשר וחייבים לזכור פה. מכרז, יצא לא מזמן פסיקה על זה שדיירים עם חנייה ובלי חנייה לא יכולים לקבל אותה תמורה. חייבת להיות הבחנה בין דייר שיש לו היום חנייה לדייר שאין לו חנייה. אז גם הקריטריון הזה, חנייה, מחסן, כל הדברים האלה צריכים להיות מוגדרים בתוך ההסכם, בתוך המכרז. טוב, עכשיו, אלה העקרונות הכלליים לביצוע מכרז יזמים. קודם כל, חשוב שיהיה לנו תהליך שקוף מול כל הדיירים ביחס לכל השלבים של המכרז. ככל שהדיירים יותר מעורבים, ולכל אחד יש את ההזדמנות להוסיף עוד שאלה ולקבל עוד הבהרה, ככה, ככל שהתהליך יותר שיתופי, הדיירים יסמכו עליו ויראו בו תהליך יותר נכון. חשוב להקפיד גם על לוחות זמנים. יש המון לוחות זמנים במכרז יזמים. קודם כל, לגבש רשימת יזמים. אפשר לגבש רשימת יזמים בחודש, ואפשר לגבש בחודשיים, וחשוב לקבוע איזשהו דדליין, להגיד לדיירים חברים, זהו, קחו זמן, אלו כל היזמים, נגבש רשימה סופית, ומפה מתחילים לשלוח שאלונים. שלחנו שאלונים ליזמים, גם כאן צריך לקבוע איזשהו דדליין. עד לתאריך כזה וכזה, היזם צריך לענות לשאלון. לפעמים צריכים ארכה, שיקול דעת עם הנציגות, או עם יזמים אחרים, איך הם אם הם עומדים בלוחות זמנים. וגם בסוף עשינו כנס, הגיעו 2 יזמים, 2-3 יזמים, וצריך לבחור. חשוב שתהליך הבחירה יהיה כמה שיותר סמוך לכנס לבחירת היזם. ככל שהתאריך מתמשך ועוד זמן ועוד זמן כבר לא זוכרים מי אמר מה, זה סתם נמרח כמו מסטיק. חשוב גם פה לקבל הכרעה כמה שיותר מהירה ככל הניתן. וחשוב לעשות את כל ההתאמות שנדרשות לבניין הספציפי. בסוף זה לא תמיד אותה, יש כל מיני שאלות שמתאימות לבניין מסוים ולא לבניין אחר. אם אתה עכשיו זוכה במכרז בבניין אחד, אבל הבניין השני שהוא נמצא במתחם והוא עוד לא בשל, לא יצא. מה קורה? אתה צריך לתת לי תשובה בתור יזם. אם אתה לא מצליח לזכות בבניין השני, מה יקרה? אתה תשתף פעולה עם יזם אחר, שיהיה, אתה תנסה לייצר מתחם נפרד רק עם הבניין שלי. כל הדברים האלה זה דברים שהם הרבה פעמים ספציפיים למקרה הזה, וחשוב לתת הזדמנות שווה לחברות המציעות. זה גם טוב להתמחרות, אם יזם הציע תוספת כזאת, אז אני אדבר עם היזמים הנוספים, הוא הוסיף, מה איתך, אתה רוצה להוסיף? גם בכנס עצמו חשוב לתת להם לוחות זמנים שווים, שכל אחד יוכל להציג את מרכולתו, ולתת את ההצעה הכי טובה שהוא יכול בסופו של דבר. זהו, אז אנחנו ארי טויסטר, אנחנו משרד של 90 שנות ניסיון, אנחנו מייצגים הרבה רשויות מקומיות, אנחנו מייצגים גם 50 פרויקטים, 5 מהם גם בעיר חולון, ואני אשמח עכשיו כמובן לענות לשאלות שלכם. שאלה אחת ברשותך, כן. האם יש שאלון סטנדרטי שידוע ככה שהוא נחלת הכלל, שאפשר ללמוד ממנו על ביצוע מכרז? זאת אומרת, אני שמעתי שיש שאלון של 100 שאלות, 150 שאלות, האם נכון. בברנז'ה יש שאלון סטנדרטי שאפשר, איך אומרים, להסתמך עליו בתור התחלה? תראה, לכל משרד עורכי דין יש את השאלון שלו, כמובן שכל אחד לוקח מהשני, כל אחד רוצה שהשאלון שלו יהיה כמה שיותר ארוך, ואני יכול להגיד לך שגם כשאנחנו מתחילים את המסע המשפטי, פתאום נכנסים לאיזושהי מחלוקת או משהו שלא לובן במכרז, אז אני אומר, יופי,
את הנקודה הזאת אני מכניס לשאלון הבא, זה לא רשימה ספורה. בסדר? זה משהו שהוא מאוד דינמי ומאוד משתנה, והוא מוגדל, וכן, בגדול זה מעל לא, 100. אבל סך הכל, האם יש, אני שואל גם את המנהלת, האם יש למנהלת איזה שאלון שמרוב ניסיון במשך השנים שהתגבש איזה רשימה כזאת שאתה הצגת, שהיא יכולה להיות מודל? מה שאני הצגתי אגב זה על קצה המזלג, כן? ברור לכם. אני שואל גם את עופר, האם כן, יש כן, דבר ברור, כזה זה לא... כן, למנהלת? עומר, לא, לנו אין, סליחה. הכל בסדר, לנו אין, למינהלת אין רשימה כזאת, אבל אני הייתי מציע לבדוק עם נציגויות שכן עשו את זה. יש פרויקטים בטוח בסביבה שלך שכבר מתקדמים, ואם תרצה תשלח לי הודעה, אני אבדוק, אולי יש מנהלות אחרות בארץ שכן יש להם את ה-100-150 שאלות האלה של תנאי סף. יופי, נעמוד בקשר. תודה. אין בעיה. יש עוד שאלות למישהו? כן, שאלה קטנה, מתי יהיה כזה דבר לפרויקטים של פינוי-בינוי? כי זה שונה. סליחה? לא שמעתי אותך, די. לא, שאלתי את המינהלת אם הם יכולים לארגן הרצאה כזאת על הליך מכרז לפרויקטים של התחדשות עירונית, פינוי-בינוי. ההרצאה וזה הזאת תקפה. כולל תב"ע, כי זה כאילו, זה מורכבות אחרת לדעתי. נכון, אבל כמו שאמרתי לך גם מקודם, אה, ההרצאה הזאת תקפה גם לתב"ע וגם לתמ"א. נכון שיותר לתמ"א, יש כמה דקויות שיותר מתאימות לתמ"א, אבל היא תקפה גם לתב"ע ואני אסביר. בתב"ע יש רק את האישיו שהיזם לא יכול לדעת בוודאות איזה תמורות הוא יכול לתת, כי זה בהתאם לתכנון. ופה נכנס השלב של החוזה הראשוני, שזה הזמן שלו לבדוק. אבל אם תשים לב, באחת השקופיות, שאגב גם יישלח לכם, יועבר לכם זה באתר, יופיע, תוכל לראות שכל הקריטריונים שצוינו פה, לא מדבר בכלל על התמורות. מדבר יותר על אגף כלכלי ועל פרויקטים קודמים שהוא עשה, והאם כבר יש לו פרויקטים בחולון, נגיד. הרבה פרמטרים הם לאו דווקא נוגעים מה התמורות שלי. אז את זה שמים בצד. אם זה תב"ע, את זה שמים בצד, ובודקים את זה אחרי זה, אחרי שבוחרים את היזם ועושים איתו חוזה ראשוני בלבד, עם כן, תקופה של כן, זמן. אבל העניין חוסר הוודאות בפרויקט שהוא צריך לעבור תכנון וטבע, פה יש הרבה יותר, פחות, כאילו, לא, קשה למכרז את זה, כאילו, כי זה לא, תנאים, יש פה חוסר ודאות. אז אני אענה. אז יש מנגנון של בדיקת חלוקת רווחים, זה מנגנון שנעשה על ידי שמאי מוסכם, על ידי הצדדים, והוא נבדק פעמיים, בסדר? הוא נבדק פעם אחת לאחר אישור התב"ע, אתה יודע מה הזכויות, בודק השמאי המוסכם, מה הרווחיות של הפרויקט, ולפי זה אתה יכול לבוא ולהגיד שלאחר אישור התב"ע, אני נותן לדיירים 25 מטרים בכפוף לרווחיות של 16%. זה שיטה אחת, ואם סתם לדוגמה אין לי רווחיות של 16%, אז אני יכול להפחית להם מטרים עד באפר תחתון לדוגמה של 16 מטר. תחת ל-16 מטר אני לא יכול בלי הסכמה שלי. זה שיטה אחת. יש שיטה שנייה שאומרת, אני מבטיח לך 16 מטר, כל רווח מסוים, כל רווח נוסף מעל 16%, לדוגמה, מתחלקים חצי-חצי, גם היזם וגם הבעלים. אבל כאן כל הרווח הוא כבר מתחלק חצי-חצי. אז תבוא ותשאל, למה שלא נגדיר שכל רווח מעל ה-16% ילך לדיירים? אז אני אבוא ואני אגיד לך, כי אז אין ליזם שום מוטיבציה לבוא ולהתקדם לשם. ולכן עדיף כבר לקבוע רף, סתם לדוגמה של 25 מטר, אבל אתה יודע שכל המטרים מעל ה-16% הולכים לדיירים. ואז, סליחה, זה השלב הראשון. בשלב ההיתר,
עושים בדיקת רווחיות נוספת, אבל אז כבר אתה לא יכול להוסיף מטרים, זה יותר בעייתי, אבל אתה יכול לתת תמורות בצורות אחרות, אם זה או כסף מזומן, או שיפורים במפרט, או שדרוגים בדירות, מיליון ואחד דברים. אגב, שדרוג בדירה, הנחה לרכישת דירה, כל הדברים האלה, סתם דוגמה, זה לא משהו שקשור לטאבה, זה תנאים מסחריים שאתה יכול לקבוע כבר מעכשיו. שאלה נוספת אם אפשר. רגע, כן. יש פרויקטים, אבל בטאבה יש שתי מסלולים, יש מסלול של קומבינציה ויש מסלול של כאילו, איך זה נקרא השיטה מה השנייה? שאתה מתכוון להגיד שיש פרויקט במסלול רשויות שמי שמקדם את הטאבה זה העירייה, כן, ויש פרויקט במסלול יזמים שמי שמקדם את הפרויקט זה היזם. נכון. אז כמובן שעדיף טאבה שהיא מקודמת במסלול רשויות, זה מסלול יותר ירוק ויותר פתוח, אבל זה למה? לא משנה, מבחינת הבדיקה של השמאי לגבי חלוקת הרווחים, המנגנון הוא אותו מנגנון, לא משנה אם אתה במסלול רשויות או במסלול יזמים. הבנתי. וכעיקרון, ויש פה שתי שחקנים, שזה שמאי אחד של הבעלים, שמאי שני של היזם, ועוד... שלושה שחקנים, ויש את שלושה? השמאי המוסכם, השמאי המוסכם הוא לא של היזם. אוקיי. בסדר, אנחנו אבל היזם משלם לכולם. בוודאי, היזם משלם הכל, הדיירים לא משלמים שקל. לא, זה צד אחד טוב נשמע, אבל מצד שני זה, אתה יודע, זה קצת נראה לי, אתה יודע. אין כיום, אין שום מנגנון אחר יותר יעיל מהדברים האלה. גם אם עכשיו אלא אם כן אתה הדיירים מוכנים בארץ, לשים, אם הדיירים מוכנים לשים את היד בכיס ולשלם על שמאי שהוא בעצמם, זה גם אפשרות. כן, אבל דיירים בסוף זה לא אנשי עסקים, זה לא חברה, ולזה יש כסף, ולהוא אין כסף. זה הופך את כל העסק הזה להרבה יותר מסורבל ומסובך. טוב. שאלה נוספת ברשותך, חגי. כן. אנחנו בחולון נמצאים בסיטואציה שהבניין שלנו, ואני חבר נציגות, נכנסנו בשלב מאוחר כאשר יש יזם שפועל בשטח כמה שנים, וכפי שאתה אמרת, הוא במסלול יזמי לפי 619 שנכנסה בשנים האחרונות. והשאלה שלנו היא, האם בנקודת הזמן הזאת אנחנו אמורים להצטרף ליזם שפועל מטעמו, אין לנו שום חוזה איתו, הוא קשור עם בניינים אחרים, והשאלה אם אנחנו יכולים, לאור מה שאתה אומר, לבוא ולדרוש בנקודת הזמן הזאת, לעשות מכרז יזמים, על מנת למקסם את התמורות. אנחנו לא חתומים איתו, אנחנו בניין מתוך 4 בניינים שאמורים להיות מתחם, והשאלה היא, בנקודת הזמן הזאת, אנחנו יכולים לדרוש לקיים מכרז יזמים, והמצב התכנוני הוא כזה שהוא פעל עד היום לקראת מה שנקרא תוכנית עיצוב, זאת אומרת אין לבניין, אין למתחם תיק בניין, זאת אומרת אפילו אין גם אישור של תוכנית עיצוב, אז אם בנקודת הזמן הזאת, בלוח זמנים שאנחנו נמצאים, אנחנו יכולים לקבל החלטה אוטונומית ולהגיד אוקיי, אנחנו לא מחויבים, אם אתה מעוניין ואנחנו גם צריכים לקבל החלטה, האם ללכת למכרז יזמים, לבניין הבודד או למתחם כולו, כאשר אפילו אין אישור לתוכנית עיצוב, או לחכות. כמה בניינים האחרים חתומים כבר? שם, לפי מיטב ידיעתי, אין לי קשר עם 3 הבניינים האחרים, כיוון שאני מזכיר את הדירה שלי בבניין הספציפי, לפי מיטב ידיעתי יש פחות מ-50%. תראה, השאלה,
זאת 50%. שאלה קריטית, מכיוון לא, לא, תראה, כשאתה אומר לי 50% מהמתחם חתום, זו שאלה אם בשתי חלקות יש 50%, 50%, או שזה חלקה אחת שהיא 100% ויש עוד שתי חלקות נקיות. יכול אין להיות לי, יותר... אין לי את המידע הזה. את המידע הזה, יש שתי אפשרויות, להגיע לנציגויות של שלושת הבניינים האחרים, נכון, זה הכי חשוב. או להגיע לכל בעלי הדירות. אני הייתי מתחיל מהנציגויות, זה פחות מורכב, ובכלל, שתעבדו ביחד. כי יש כל מיני בעלי מקצוע, סתם מהשמיים, נורא חשוב שתבחרו ביחד. תראה, בגדול, אם אתם הולכים למכרז יזמים, כן. ברור שלאותו יזם שכבר חתום מבניין אחד או שתיים, יש לו יתרון. כן, אנחנו לא רוצים לקפח אותו, אנחנו רוצים לתת לו אפשרות שווה להתחרות, זאת אומרת להגיש הצעה, אבל אנחנו חושבים שבנקודת הזמן, כאשר לנו אין שום התחייבות, אנחנו עכשיו בחרנו עורך דין, אנחנו עכשיו, מחר אנחנו מראיינים את המפקח השלישי, ביום חמישי נבחר מפקח, ואנחנו אמורים להיפגש עם היזם ולהגיד לו, תשמע, ההחלטה היא שלנו היא כזאת, אנחנו לא יכולים לחתום איתך על הסכם, אנחנו רוצים בנקודת הזמן הזאת לעשות מכרז יזמים. אתה תשתתף, אתה תגיש הצעה, תמלא את השאלון, אני צריך עכשיו את השאלון הזה על מנת לבוא אליו ולהגיד לו, תשמע, תן לנו את כל המידע שאתה ציינת כאן, נתת כאן רשימת תיוג מאוד יפה של שאלות לגיטימיות, שיכולות לתת לנו חיזוקים, אם ליזם הזה יש איתנות פיננסית, אם יש לו יכולת, אם הוא יכול לשפר את הדברים, וזה סיפור שנמשך כבר 6 שנים. זה כבר... אז בוא אני אתן לך בלי להיכנס לפרטים... אז בוא אני אתן לך שני תרחישים שהייתי בהם, שכל אחד מהם לא יכול להיות אופציה, בסדר? כן. מתחם אחד ברמת גן, חצי מתחם הלך עם יזם X, חצי מתחם הלך עם יזם Y, יושבים, סוגרים ביניהם הסכם, שיתוף פעולה, זה מסורבל, זה פחות טוב, אבל יש להם את היכולת לייצר הסכם משותף. זה סיפור אחד. סיפור שני באשקלון, גם היה איזה יזם שתפס בניין אחד, שני הבניינים האחרים לא סרסו ללכת איתו, והלכנו למכרז יזמים. כמעט כל היזמים ברחו, אף אחד כמעט לא נשאר, אבל אותו יזם, הוא לא יודע מי איתו במכרז, הוא יודע שהוא במכרז, אבל הוא לא יודע שהיזמים האחרים כולם ויתרו. אז מה הוא עשה? הוא שיפר את ההצעה שלו, אז בסוף כן הלכנו איתו. אבל התנאים היו הרבה יותר טובים. זאת אומרת, עצם ההליך של המכרז, הוא בכל מקרה יכול רק לשפר בסוף גם את ההצעה של אותו יזם, אם אתה מחליט ללכת. טוב, עכשיו יש לי שאלה יותר ספציפית, שוב, בלי לציין את פרטי המקום. האם לפי מיטב ידיעתך, ואתה אמרת שאתה גם פעלת בחולון, יש ניסיון, זאת אומרת, יש כבר פרויקט של קידום התחדשות עירונית של מתחם של 4 בניינים שהופכים ל2. אני יודע שיש הרבה בניינים יש במסגרת 619, כן, יש אפשרות לאחד, כן, 2 בניינים. אז האם יש תקדים בחולון ב-619 של 4 בניינים שהופכים ל2, כמובן 2 בניינים בכל רחוב עם קשר ביניהם, וחניון משותף שהופכים מ4 ל2. האם יש דבר כזה שקיים היום בחולון שאפשר להסתייע בניסיון שלו? יש. 619 בסך הכל שנה-שנתיים. נכון, הטריע. נכון, יש. אני אתן לך אחרי זה גם, פשוט אני מכיר כמה פרויקטים שעוד נמצאים בשלב התכנון, זה נקרא תב"ע רזה, למעשה. לוקחים 2 בניינים והופכים אותם או למגדל, או תלוי מה התכנון, אבל זה משהו שקורה, משהו שאפשרי וקורה. אם יבוא אדריכל מטעם היזם ויציע לקחת 4 חלקות ולאחד את 4 חלקות מטעם 619, מכוח 619, זה דבר שאפשרי, הוא צריך להראות, צריך אדריכל שיודע את העבודה,
וזה אפשרי, קיצור. ויש גם מתחמים. ואז יוצא תיק בניין אחד, נכון. ואם מתחמים אנחנו שהם לא... ורסטיליים, כן? יש מתחמים שיש להם אופציה או ללכת לפי פינוי-בינוי או ללכת לפי 619. רגע, ב-619? או ככה או ככה, יש את זה אני חושב גם בלאון בלום, והיה גם באופיין, שגם העירייה התלבטה אם ללכת ככה או ככה, בסוף החליטו על פינוי-בינוי. ככל שהמתחם יותר גדול, אז יש כבר יותר חשיבה לפינוי. נכון. לפעמים כשמדובר על בניין אחד בודד, לפעמים זה יוצר אי כלכליות ולא תמיד כדאי, אז מנסים לצרף עוד בניינים על מנת ליצור כדאיות כלכלית. אז עוד תשובה שאני מבקש, האם בנקודת הזמן שאין בפעילות שלנו אין אישור לתוכנית עיצוב, האם בנקודת הזמן אפשר לצאת למכרז יזמים? על זה אם יש לכם התייחסות. אז כל עוד אתם לא חתומים, אני הייתי יוצא, כן, הייתי יוצא למכרז יזמים. יכול להיות שכל הדרכים יובילו לאותו יזם, אבל יכול להיות כן, ברור. שתשפר את ההצעה, אתה מבין? אוקיי. וגם עכשיו יזמים אחרים שכן החליטו להשתתף באותו מכרז, הם יצטרכו לתת תשובה, איך הם מתכוונים לשתף פעולה, איך הם מתכוונים ויכולים להתמודד עם זה שאותו יזם חתום עם בניינים נוספים. זה משהו שחשוב שגם יעלה. כן, כן, יצטרכו לפצות אותו על העבודה שהוא עשה. לא לפצות, או לעבוד ביחד פשוט, כן? אוקיי. טוב. יש לנו עוד שאלות בקהל? אז קודם כל תודה רבה לעורך דין חגי שמגר על ההרצאה. כל שאלה נוספת שיש לכם אתם מוזמנים לפנות אליי, ואם זה יהיה משהו שאני לא אדע לענות אני כמובן מפנה למי שצריך. עד כאן ההרצאה הזאת והסבב הרצאות של המנהלת לשנה הזאת. אנחנו נתראה בסבב הבא עם הרצאות חדשות, מעניינות וקריטיות. וזהו, שיהיה לנו המשך ערב מקסים. תודה לכולם. תודה לחגי, תודה לעומר, ועומר אני אעמוד איתך בקשר מחר, אם אפשר. בכיף. תודה. תודה. תודה רבה חברים, להתראות, ערב טוב.